סקאי למק לא מפחד לסוף. אומר לאסי עזר, יאללה שלום. אלברט! רק אם יש לך פצין, כל אובן שמפחדת לטפס את הליצין, הם קוראים לי לגולס, אז אני בא יורכת קינס. קדימה, להתעצבן, להתעצבן. אני רוצה לראות את כל אלה שמגוננים, כמו שגוננתם על עומר אצילי, לגונן גם על זה, אני מבקש, בבקשה. אמרתי לכם שכבר שבועות הוא גר אצל הרקדן שלו, עד שאתם לא רואים את זה בישראל בידור, אתם לא מאמינים, אה? העיקר שאני שקרן. הראפר שרצח גם חיים, גם קריירות. מדיסים, מדיסים, דיסים, לא עשיתי מנורה, לא עשיתי ברבי, לא עשיתי כלום. אבל כן הצלחתי עם השירים שלי לעשות את הכוונה שלה. אני הכי שטן בארץ. מי שמזיין אותי, אני מזיין עם זיין יותר גדול. לא יכולים לזיין אותי אנשים שמשתינים בישיבה. זה לא כואב. אוי אוי אוי! מי שיש לו מה להגיד לי שיבוא להופעה שלי, יגיד לי את זה שם, טוב? הופעה אחת, אחרונה, נפרד מכם. היום זה ההוכחה, המלחמה נגמרה, וניצחתי. כמו בסיבוב הראשון עם לירז ובטל, וכמו בסיבוב הזה, ניצחתי. ואנחנו ניפגש בבית משפש בשישי לתשיעי. עכשיו גם את הכתבות האלה תנסה להוכיח לשופט שהם לא נכונות. אני שובר אותך אחי, אתה שבור, יא, אם אני שורף. אז אתה דלוק מסביב הכל, מוזר מסביב הכל, לא, אם תפסיד אתה נכנס, אתה שלוק, אם אני שומר אותך אחי, אתה שלוק, יא, אם אני שורף. אז מי המלך של הטיק-טוק? אני מלך טישטוק, לא המצאתי כלום עליך מותק, יש לי טיסטוק, לא מבין כמה אני מצפה. שופך נוטלה על הזין שלי ואז מגיש לך מצופה, אני הראפר שבגללו היום אתה ראפר ילד, גם אם אין לך נשמה אני חתום לך על השלט. לא מבין מה את... אם אני לא קיים, אז גם לירז לא קיימת, אתה. אבא רנס אנג'ל, אל תפוק אותי אחי. דנג'ר, דנג'ר, חתמת איך? חיים סבן, אתה פאור ריינג'ר. אבא לילדים ואסור לי ליהנות, אני נהנה כפר, אני אבא לילדים ואני נהנה גם עם הילדים שלי וגם בלי הילדים שלי, ותתפוצץ! לא, לא יפה. לא יפה. לא יפה! תודה. וככה יעשה לאיש אשר רון נשר חפץ בעיקרו. אוקיי? אוקיי. אתמול היה צום בגלל שנאת חינם? שנאת חינם זה לבגוד באישה שלך. מה תגיד על זה? מה יותר שנאת חינם? לחשוף פשע או לפשוע פשע? בוא נחשוב, בוא נחשוב, בוא נחשוב, בוא נחשוב. הרי אתם בנות, אתם כל כך רוצות שסטטיק יבחר בכם עכשיו, כי אתם נורא רוצות קיצורי דרך והסכמי ממון, שאתם חושבות על מה יהיה הלאה ואתם מגוננות עליו. אבל לא, זה למה אישה לאישה זאב, בחיים אישה לא תגונן על אישה שהיא עוברת משבר כזה טראומטי. יחפשו להצדיק את מי שמפורסם יותר. איזה עם של מגעילים אתם. All life, גושמיצב. אז מה אתם אומרים? זזה הביצה? נראה לי שהיא לא רק שהיא זזה הביצה, היא עברה דירה הביצה. מה אתם אומרים על הביצה? עברה דירה? אה? כי הביצה ניסו להרשים לנו שהיא לא זזה הביצה. נראה לי הביצה לא רק שהיא זזה, היא עברה דירה, רבותיי. הביצה, ביצה! גם כן, אבל לא, בסדר, המשפחה שלו והיחצן... סיבה, מה הסיבה לדעתך? היחצן שלו ממש רוצה להתברג בתעשייה, הרי הוא סטייליסט, הוא מעצב בגדים, שפתאום מנהל לו את הדף, אתה מבין? הם נורא רוצים לקרב אותו לעניינים, אז הם ניסו ללקק לסטטיק, גם ברעיונות, אחותו, ראית איך היא ניסתה ללקק לסטטיק, כאילו סטטיק במצב טוב, שהוא ייקח אותו וזה, לחתונה הוא לא הזמין אותו, אבל הם עסוקים בלאיזה. שיש אינטרסים, אז כולם משחקו אותה, כאילו המטרה מקדשת את האינטרס. סבבה? אבל מהצד זה נראה מוזר, אתה מבין מה? כל פעם שמים לך רגל ואתה לא שם לב? כל פעם מישהו דופק אותך ואתה לא שם לב? בסדר. נו, אז מה? מה אכפת לי? אני מעדיף להיות בן אדם שדופקים אותו כי יש לו לב טוב, מאשר להיות בן אדם בן של זונה, שדופקים אותו כי הוא מטומטם. אתה מבין?
האמת היא, אני יכול להגיד, אחי, במקום ראשון, שאני בשוק, אחי, שהם יכחשו לזה. שיהיה להם לבריאות, אחי. מה יש לך להגיד? היה דרך אגב עוד איזה משהו שהוא כתב משהו לא טוב. מה זה? מה היה? היה עוד איזה משהו אחד שאתה העלית איזה סטורי, העלית איזה משהו, וגם כן הוא לא רצה להשתייך אליך. אתה זוכר מה זה? לא, אתה כתב... לפני השיר. כן, כן, זה האליאור הזה, שבאתי והעליתי חיים שלי נכנס לבית, רק את הסטורי שלי הוא לא אלה, ושל כל החברים האחרים שתיגעו אלה. זה... ואז הוא תירץ לי תירוצים, לא ראיתי, הפרופיל שלך חסום, החסום, זיון שכל. ואז אחרי זה יצאה כתבה בישראל היום, שגם אני עץ עקום לא מתיישר. אבל הבנתי כבר את האסטרטגיה הראשונה של הטמבל הזה, שמנהל אותה קריירה. האסטרטגיה היא זה, בוא ננסה לרמוס את רון כמה שיותר, בשביל לבנות לך את השם, כי אתה הרסת לעצמך את התדמית באח הגדול. אז כאילו, מה אתה רוצה שאני אעשה, אחי? אני מקווה, אני כל הזמן מעודד אותו. אמרתי לאנשים שברגע שהבחורה הזאת יצאו לראות אותו יותר, שתיים, לא רק שהוא לא מועמד להדחה, לפי מה שאני מבין, גם אוהבים אותו ממש, וכולם קרקרים סביבו, שיהיה לו בהצלחה, אחי, מה זה קשור? אני מאחל לו בהצלחה, אתה יודע מי אני. אני יודע שהוא לא מודע יותר. אני חושב שאנשים חושבים שיש קשר בין זה שהם חברים שלך לבין הצלחה בתעשייה. ואני יכול להגיד באופן אישי, שאין קשר בין הדברים. זאת אומרת, אם אתה מוכשר, ואתה עושה דברים בצורה נכונה, ואתה טוב, והקהל רוצה לשמוע אותך, אז מה אכפת לך מה יעשו לך למעלה? תגיד לי, יש... וחבל לי... שזה מה שהוא בוחר. בוא אני אשאל אותך, יש לי איזשהו אינטרס מבום חוץ משיצליח הוא בעצמו? לא, אני יכול להגיד גם שהפער בינך לבין אנשים אחרים, זה שאתה חי בתקופה של פעם. אתה, המילה אצלך, זה משהו שהוא יערג ובעל יעבור. זאת אומרת, אני גם לפעמים טועה בזה שאני מבטיח לך מילה, ואז אני רואה כמה משמעות, יש לך למילים שאצלי זה קצת עבד, כי אני קטן ממך בחמש שנים. ככל שהערך של המילה יורד בפני אנשים, ככה הם אוכלים אותה יותר קשה, ואתה אצלך לא מבין שהעולם היום הוא לא על מילים. אין כבר יותר מילה בין אנשים. אני לא צריך להבין את הדבר הזה. אנשים צריכים להבין את היום, אנחנו חיים בעולם שלאנשים אין כבוד. אם אין כבוד, אתה לא יכול לסמוך על מילה של בן אדם. מילה של בן אדם שעוד לובש כיפה ומחייך לי מול הפרצוף, כמו המנהל של סטטיק ובן אל, זה, אתה יודע, זה אנשים שעוד משקרים לך במצח נחושה, ואחרי זה מנסים לצייר אותך בתור האיש הרע. שזה הדבר הכי מכוער שראיתי. אבל בסדר, שימשיכו ללבוש את הכיפות האלה. צדיקים אמיתיים לא ילבשו כיפות. ולא שזה יציאה על דתיים או כאלה, אבל אמיתי. בן אדם שבאמת רוצה להיות צדיק לא יבוא ובכל מקום ילבש תחפושת שאומרת אני צדיק, או ינסה לעשות פעולות שדווקא יציירו אותו כצדיק. כן. ויש אנשים שאומרים שאתה מניח תפילין ימי שישי, למה אתה עושה את זה? תענה על זה פעם אחת. עניתי על זה יותר מפעם אחת. היית איתי, מבקשים ממני את זה. מבקשים. בא הבן אדם מבקש, אני שואל אותו בפנים, יעשה לך טוב אם אני אניח תפילין. אם הוא אומר לי כן, אז אני אעשה את זה. כי זה יעשה לו טוב. אז אני לא צריך עכשיו לחשוב אם מה שאני עושה... ומי שמתעד את זה זה גוזל. הבריאה, אה? אני אומר, מי שמתעד את זה זה גוזל, זה לא אתה מתעד את זה. לא, אני אצלם את עצמי תוך כדי, גם עם היד השלישית שלי אני מצלם את זה בדרך כלל. כי ביד אחת אני מחזיק ספר, ביד השנייה אני מחזיק תפילין, וביד השלישית אני מצלם את עצמי בשביל לקבל מחמאות מהארסים. זה המטרה שלי בחיים. אני באתי לעולם כדי לקבל מחמאות מהארסים. נכון, וזה הבאסה. היום הארסים שולטים, אחי, תגיד מה שתגיד. היום הציבור הארסיאדה שולט גם באירועים, גם בהופעות, גם בדברים, אחי. חלק מהדברים שאתה גם לא ממלא הופעה, זה כי אני אגיד לך את האמת, אין לך קהל של הארסים, יש לך קהל שהוא מאוד ספציפי שאוהבים אותך ממש, והם מפונצמים. עוד של עומר אדם ועדן חסון עדיין לא פתחו על האש, זה עדיין אני לא מבין. זה ממש אני הייתי רוצה לראות. שמה לא פתחו על האש? על האש. אם כבר, אז כבר, למה לקנות שם מהקנטינו? אתה גם ככה בפארק, מה הארסים עושים בפארק בדרך כלל? על האש, כפרה עליך, אם כבר, האמנים שאתם כל כך אוהבים.